שלום תלמידות יקרות ותלמידים יקרים, אני שמחה לפגוש אתכם לשיעור כישורי החיים לבתי הספר היסודיים בנושא צרכים של בעלי חיים והתקשורת עמם. שמי אוליית פלד חיים ואני יועצת חינוכית מומחית מהשירות הפסיכולוגי הייעוצי של משרד החינוך. זה לא שיעור רגיל, אתם צופים בי מהבתים ממסך המחשב שלכם. לפני שנתחיל נזכר רגע מה הם בעצם כישורי חיים. כישורי חיים הם בעצם היכולות והמיומנויות שלנו שעוזרות לנו להתמודד עם מצבי לחץ שונים, לבקש עזרה, לפנות לעזרה כשקשה לנו ועוד. זה הכוח שלנו לחייך, ליהנות, לנשום ולאפשר לעצמנו רגעי הפוגה וצחוק. השיעור הוא תוצר של שותפות אמיצה וארוכת שנים בין תחום בעלי חיים בשירות הפסיכולוגי הייעוצי של משרד החינוך לבין אגף הגנה על בעלי חיים במשרד להגנת הסביבה. בזמן השיעור ילדים אני אפנה אליכם בשאלות ובמשימות ואתם תוכלו לכתוב את התשובות במחברת שלכם או בדף שהכנתם. מוכנים לשיעור כישורי חיים מרחוק שיאפשר לכם להרגיש קרוב? מתחילים. תביאו לשיעור בבקשה כלי כתיבה ומחברת או דפים שתוכלו לכתוב ולמלא אחר המשימות. ניתן לכך דקה. אז מה נלמד היום? נכיר את הצרכים של בעלי החיים שלנו, נלמד במה הצרכים שלהם דומים או שונים משלנו, ונלמד להבין את בעלי החיים. אז עכשיו אני אתן לכם משימה. איזה בעל חיים יש לי, או למי שאין, והיה רוצה בעל חיים, איזה בעל חיים הוא היה רוצה שיהיה לו? ניקח למשימה דקה, מתחילים. אז איזה בעל חיים יש לנו? אני מניחה שחלקכם כתבתם שיש לכם כלב או חתול או דג או גרים, ואלה שאין להם בעל חיים היו אולי רוצים לאמץ כלב או חתול או גר, או כל חיה אחרת שהיא חיית מחמד. בעצם חיות המחמד הן חיות מבויתות. למה הכוונה? חיות מבויתות. בעלי חיים מבויתים הם אותם בעלי חיים שבני האדם ביעטו אותם לפני מאות שנים. הם היו פעם חיות בר שחיו בטבע, ובעצם בעלי האדם ביעטו אותם לצרכים שלהם. דוגמה לבעלי חיים מבויתים, חלק מחיות המחמד שלנו, כל חיות המחמד בעצם, כלבים, חתולים, הם בעלי חיים מבויתים. גם חיות משק הם בעלי חיים מבויתים, פרות, עיזים, תרנגולות. איזה צרכים לדעתכם יש לבעלי החיים שחיים איתנו? ניתן למשימה שתי דקות, אתם תכתבו במחברות שלכם ונבדוק את זה. מוכנים? מתחילים.
אז בואו נראה, נבדוק ביחד את המשימה. אז קודם כל, בעלי החיים זקוקים להגנה ולמחסה, כמונו, בני האדם בדיוק. בעלי חיים זקוקים למזון ולשתייה שמתאימים להם. זקוקים גם לניקיון ולהיגנה, זקוקים לטיפול רפואי, לתשומת לב ולאהבה, כן כן, חיבוק, ליטוף. בעלי חיים זקוקים גם למשחק, לטיול בחוץ, לפריקת אנרגיה, למשל כלבים. אני בטוחה שחלקכם כתבתם חלק מהדברים שכתובים פה, ואולי אפילו חשבתם על עוד דברים, שאני לא יכולה לדעת מה הם, אבל בטוח שאתם יודעים טוב מאוד מה הם הצרכים של בעלי החיים. אז בואו נחשוב רגע. איזה צרכים אני מספק לבעל החיים שלי, במידה ויש לי בעל חיים בבית, או אם היה לי בעל חיים, איזה צרכים הייתי צריך לספק לו? במידה ויש לי בעל חיים בבית, מי בבית עוזר לי לספק את הצרכים של בעל החיים? כי לא את כל הצרכים אנחנו הילדים יכולים לספק בעצמנו לבעלי החיים. ובמידה ויש לי בעל חיים, מה התפקיד שאני לוקח על עצמי כחלק מהטיפול בו? יש ילדים שבוודאי עוזרים בחלק מהתפקידים שיש בבית בכלל באופן כללי, וגם בהקשר של בעל החיים. אז כל אחד יחשוב עם עצמו, וגם אלה שאין להם בעלי חיים יחשבו מה הם היו לוקחים על עצמם ויענו על השאלות. ניקח למשימה 3 דקות, תפתחו מחברות, או תשתמשו בדפים שיש לכם, ותענו. אז אני בטוחה שאתם כתבתם המון דברים חשובים, אז בואו נעשה קצת סדר. קודם כל אנחנו מחויבים לספק את הצרכים של בעלי החיים שלנו, הצרכים הבסיסיים שלהם, שכמו שאמרנו קודם, זה מזון, שתייה, מחסה, ביטחון, טיפול רפואי. מן הסתם, להרבה דברים אנחנו צריכים עזרה של מבוגר, למשל לקחת את בעל החיים לווטרינר, נצטרך את העזרה של ההורים שלנו לשם כך או של מישהו מבוגר. אנחנו צריכים לתת להם לקנות מזון, אז אנחנו נצטרך מישהו שיעזור לנו בזה.
ולצאת איתו לטיול, זה משהו שבעצם ילדים יכולים לקחת על עצמם, לצאת לטיול, למלא את קעריות האוכל והשתייה, וגם אם אין לנו בעל חיים, אנחנו יכולים לעזור לחיים שנמצאים בסביבתנו, מחוץ לבית שלנו, למשל בעלי חיים חסרי בית, שכלבים וחתולים משוטטים, ותכף אנחנו נלמד ילדים באמצעות סרטונים איך אפשר לעשות את זה. אז כמו שאמרתי קודם, הנה דוגמאות למשימה, טיול עם הכלב למשל, האכלה, ניקיון, אפשר לעזור בנושא של הרחצה וניקיון הסביבה של בעל החיים שלנו, אם זה דגים לנקות את האקווריום, אם זה כלב לנקות את הסביבה שבה הוא נמצא, את המלונה או את המקום שבו הוא רובץ בבית, כנה לגבי חתולים, לנקות את החול שלהם למשל, לשחק, לחבק, ללטף, זה מה שאנחנו יכולים לתת לבעלי החיים. אבל בואו נחשוב, האם גם אנחנו מקבלים מהם משהו? התשובה היא כן. קודם כל, בעלי החיים מקנים לנו ביטחון. הם נותנים לנו אהבה. הם מחזירים לנו עבור הנתינה שאנחנו נותנים להם. אנחנו לא רק נותנים, אנחנו גם מקבלים מהם. אנחנו מקבלים מהם דאגה. כשאנחנו נכנסים הביתה ויש לנו חיית מחמד, לרוב, אם זה חיה כמו כלב או חתול, הם ישמחו לראות אותנו, כלב יקפוץ עלינו אפילו. בואו נעבור. ועכשיו נלמד קצת מהתמונות. מה בעצם אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה בעצם איך מקבלים טיפול רפואי בעצם, איך ילדים מאכילים יונים ברחוב. אנחנו נצפה גם מאוחר יותר, כפי שאמרתי, בסרטון, ונראה איך ילדים שאין להם בעל חיים בבית, תרמו לבעלי החיים ונתנו. כרגע, עכשיו אנחנו נצפה בסרטון על ילדה שיש לה כלב, ליה, והיא רוצה לספר לכם בעצם על הטיפול שלה. אני מאוד אוהבת לטפל בסושי ולפחת איתה. אני לוקחת את סושי לטיולים ונותנת לה אוכל. כלבה לא כלב, שכחתי. אני ואבא שלי מקלחים אותה ביחד, ואני ואמא שלי לוקחות אותה לספרית כלבים שתספר אותה. לפעמים סושי גם צריכה חיסונים, אז אני ואמא שלי גם לוקחות אותה לפעמים לווטרינרית. אז בעצם כלב וילד הם ממש דומים. כלב וילד צריכים מים ואוכל וחום ואהבה שטפלו בהם. אני ממש ממליצה לכם לגדל כלב, זה ממש כיף ואני גם ממש אוהבת כלבים. ואני חושבת שלא רק אני נותנת לסושי, גם סושי נותנת לי, כמו ש... כל יום שאני חוזרת מבית ספר, היא מקבלת אותי בקבלת פנים חמה, והיא תמיד באה לקראתי שאני עצובה, ושמשעמם לי אני באה לשחק איתה, והיא ממלאה לי את החיים בעוד שמחה. אז מה בעצם למדנו מהסרטון? למדנו בעצם שהקשר בין ילדים ובעלי חיים הוא קשר חזק ומשמעותי ואמיץ. למדנו שילדים לוקחים חלק בטיפול על בעל החיים שלהם, שזה חשוב להם, שזה משמעותי להם, שהם נהנים לשחק עם בעל החיים שלהם, ושהקשר תורם בעצם לשני הצדדים. כפי שראינו בסרטון, גם לליה וגם לג'ינג'ר, ראינו את הקשר ביניהם, ראינו את האהבה שיש ביניהם, ואת האכפתיות והדאגה. אז עכשיו ילדים, נתייחס לאלה שאין להם בעל חיים בבית, ונחשוב ביחד איתם, איך בעצם גם הם יכולים לסייע ולקחת חלק בטיפול של בעלי החיים שאין להם בית, שנמצאים בסביבתם. בואו ניקח למשימה שתי דקות, נחשוב ונחזור. Thank you.
נצפה עכשיו בסרטון בעצם של ילדים שעשו מעשה למען בעלי החיים. אז מה ראינו בסרטון? ראינו בעצם ילדים שמכינים קריות שתייה ואוכל לבעלי החיים. אפשר גם לעשות מחסה לחתולים בימי החורף הקרים, ובעצם לספק הגנה וביטחון לבעלי החיים המשוטטים. בעיקר חתולים נכנסים למחסים כאלה, אפשר להניח בפנים מגבת ישנה או שמיכה, ובאמת יש להם מקום מוגן מפני הקור והגשם. אפשר גם להתנדב בעמותה למען בעלי חיים, ואפשר לעזור באיסוף תרומות, למשל של מגבות וסמיכות ישנות, ולהביא אותם לעמותות שדואגות לבעלי החיים בכלל ובימי החורף הקרים בפרט. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. איך בעצם אנחנו יכולים להבין את בעלי החיים? הרי לדבר הם לא מדברים. האם אפשר בכלל להבין אותם? נצפה עכשיו בסרטון על תקשורת כלבית. שלום לכם, שמי דניאל מנדל ואני המעלה של עמותת SOS חיות. התבקשתי לדבר איתכם קצת על תקשורת כלבית. עכשיו שתבינו שתקשורת כלבית הוא נושא סופר סופר חשוב, ושאני הלכתי ללמוד כדי להיות מאלף כלבים, היה לי חודש וחצי שיעורים רק על תקשורת כלבית. נושא שהוא מאוד מאוד ארוך. אז אני רק יכול לגעת בקצה המזלג, אבל אני בטוח שאני אצליח לתת לכם טיפים שיעזרו לכם להבין יותר טוב איך הכלב רוצה לדבר איתנו. ושאני אומר שהכלב מדבר, הוא מביע את מה שהוא מרגיש. הרי אתם יודעים שלבעלי חיים בדם חם, ליונקים בעיקר, יש המון המון רגשות. לנו יש רגשות, אני בטוח שאתם אוהבים את המשפחה שלכם, חברים. לכלבים יש רגשות כלפינו, הם אוהבים אותנו, הם מריצים אותנו. לפעמים הם כועסים, לפעמים הם שמחים, לפעמים הם מפחדים. אנחנו כבעלי הכלבים חשוב שנדע לזהות את זה, ונדע לטפל בהם כפי שהם צריכים. אין לנו זמן, אני יכול לדבר על זה המון, אני ישר רוצה להיכנס לתוך תוכן העניינים. טוב, האיבר הראשון שנדבר עליו הוא כמובן הזנה. אם כלב מקשקש בזנב, סימן שהוא, רוב הסיכויים שאמרתם שמח, ובזה יש איזשהו הסתייגות. לא כל קשקוש זנב הוא שמחה. אם הקשקוש הוא נמוך, סליחה, ומאוד מאוד משוחרר ורחב עם הזנב, זה קשקושי שמחה. נראה לכם סרטון קצר שנגיד. יפה. עכשיו, אם הקשקוש זנב הוא גבוה דווקא והוא צר מאוד, שמאלה ימינה או למעלה למטה, סימן שהכלב בלחץ. אני הרבה פעמים אומר, ככל שהקשקוש זנב יותר רחב, ככל שהכלב יותר שמח. ככל שקשקוש הזנב הוא לא עובר את רוחב הכלב, סימן שהכלב מאוד בלחץ. האיבר השני שאני מדבר עליו זה העיניים. לא סתם אומרים שהעיניים זה החלון לתוך הנשמה שלנו. שאנחנו משקרים, העיניים שלנו בורחים הצידה. שאנחנו מתביישים, העיניים שלנו בורחים למטה. שמבוגרים רוצים לוודא שאתם מקשיבים להם, מה הם אומרים לכם? סתכל לי בעיניים. גם אצל כלבים זה קורה. בשקף שאתם רואים לפניכם יש 9 זוגות עיניים.
אחד, שתיים, שלוש, זה עיניים של כלב מאושר. כלב מספר אחד כל כך מאושר שהוא מרשה לעצמו לסגור חצי עין. איזה כיף לי. אם הייתי מפחד ממשהו, הייתי מרשה לעצמי לסגור חצי עין? מה פתאום? לכן, ככל שהעיניים יותר סגורות, אני יודע שהכלב יותר מאושר ויותר בטוח בעצמו. שתיים, זה כלב סקרן, אנחנו רואים את הראש כלפי צידה. שלוש, זה עין קשה, עין בולטת, אני רץ כי אין לי זמן. ארבע, חמש, שש, זה כלבים מפוחדים. מה שמאוד מאוד אופייני לכלב שמפחד, זה הלבן שבתוך העין. אנחנו כבני אדם יכולים לעשות איכס, אבל הכלב לא מסוגל לעשות את זה. ולכן הוא מעיף את הישונים שלו הצידה, ואז מופיע הלבן שבעין. לזה קוראים עיני ירח, וזה מסמן פחד. שבע, שמונה ותשע זה עין קשות מאוד, זה כלב לפני תקיפה. בתשע אנחנו רואים גם את העיני ירח, גם את הלבן, גם עין קשה. שבע רואים שהעין פתוחה עד כדי כך שלא רואים את הישונים של הכלב. טוב, האיבר האחרון שנדבר עליו היום זה האוזניים. אם האוזניים של הכלב נמצאות דבוקות לאחור כאילו שהן לא קיימות, זה כלב שמת מפחד, כפי שאתם יכולים לראות פה בתמונות. נמשיך קצת קדימה. עכשיו, אוזניים של כלב שסקרן. האוזניים יכולות להיות או בצד או מקדימה. חלק מאוזניים גם נופלות. אבל כלב שיודע להרים את האוזניים, כי לא כולם יודעים, אבל כלב שיודע להרים את האוזניים, ישתמש בהם גם כשהוא רוצה לתקוף. ופה אנחנו רואים תמונה של כלב שהאוזניים שלו עומדות, כי הוא מנסה להגדיל את עצמו, כדי להפריד את הטרף שלו. כמובן שיש לנו גם חשיפת שיניים, המנח של הפה, המנח של הגוף, ועוד המון המון סימנים. אני לצערי בחמש דקות לא יכול לספר לכם יותר מזה, אבל אני מקווה שזה נתן לכם קצת להתבונן אחרת על הכלב, ותתחילו להסתכל על בעל חיים שלכם, כי אני... אז כמו שראינו בסרטון של דניאל מאלף הכלבים, אם נלמד לקרוא את הסימנים של בעל החיים שלנו, אז בעצם נבין אותו. בעצם השפה של בעלי החיים היא לא שפה של מילים, זאת שפה שהיא תקשורת לא מילולית. היא בעצם מתבססת על תנועות ועל מחוות. ובעצם ככה אפשר להבין מה בעלי החיים שלנו רוצים מאיתנו. חידון קצר שאני רוצה לעשות לכם. על הזנב, העיניים, עיני הירח שדניאל הזכיר בסרטון, והאוזניים. ניקח למשימה כמה דקות, יש לנו טיימר, ונחזור אחר כך ונבדוק את התשובות. מוכנים? מתחילים. בודקים, חזרנו. אז בואו נראה אם צדקתם. אז בקשר לזנב, אז מה שהיה כתוב זה בעצם שהכלב שמח מקשקש בזנב. עיניים. כשהכלב בעצם עושה את מה שהיה כתוב, הכלב בטוח בעצמו ושמח. מה מלמדות אותנו עיני הירח? עיני הירח של הכלב, כמו שדניאל אמר בסרטון, כשהעיניים נוקשות, אז בעצם הן מלמדות על פחד של הכלב. ואז הוא נכנס לעמדה של התגוננות בעצם. אוזניים עומדות, מלמדות בעצם על הרצון שלו לתקוף. זה קשור גם לעיני הירח. כשכלב תוקף, אז גם יש לו עיני הירח, וגם בעצם יש לו אוזניים שעומדות. אני בטוחה שרובכם צדקתם, זה לא פשוט, אפילו שראיתם את הסרטון, אבל כל הכבוד שעניתם. אז בואו נסכם. מה שלמדנו היום זה שלבעלי חיים יש צרכים שמאוד דומים לצרכים שלנו, בני האדם, ילדים.
למדנו גם שקיים קשר הדוק בין ילדים לבין בעלי חיים. למדנו גם שאנחנו כילדים יכולים לדאוג ולטפל בבעלי החיים ולשפר אפילו את הגורל שלהם. ולמדנו גם שאם אין לנו בעל חיים, אנחנו יכולים לדאוג לבעלי החיים שנמצאים סביבנו ולעשות למענם הרבה. אני רוצה לתת לכם משימה לבית, לאחרי שניפרד, שתראו אם אתם יכולים לעשות אותה. תכינו קעריות שתייה או מזון, כמו שהיה כאן בסרטון שראינו של שני הבנים החמודים. מלאו אותן במים, מי שיש לו מזון לבעלי חיים, נגיד לחתולים, יכול לשים, ופזרו אותם בסביבת הבית שלכם, מתחת לבניין או למי שגר בבית פרטי, אפשר מחוץ לבית, ותראו מה קורה. האם בעלי החיים יבואו ויוכלו ויהנו מזה? אני בטוחה שכן. שתפו את החברים שלכם במעשה ושלחו להם תמונות, וכך בעצם תעודדו גם אותם לעזור ולסייע לבעלי החיים. אני בטוחה שגם אתם תהנו מהמשימה הזו ותרגישו משמעות, וגם בעלי החיים בסביבתכם ובעלי החיים הפרטיים שלכם ייהנו מזה שאתם דואגים להם. תודה רבה שלמדתם איתי שיעור כישורי חיים. נהניתי מאוד להיות איתכם וללמד אתכם על הצרכים של בעלי החיים ועל התקשורת איתם. אני מקווה שגם מרחוק הצלחתם להרגיש קרוב, ואתם תמיד מוזמנים לשתף את החברים ואת המורות במה שאתם חווים ועושים. אני רוצה שתעשו בבית, אני מבקשת שתעשו בבית גם למען בעלי החיים אבל גם למען עצמכם דברים שאתם נהנים מהם, שגורמים לכם לכיף, שגורמים לכם לאיזושהי תחושה של סיפוק, וכמובן לשתף במה שאתם עושים. אני רוצה להודות לכם ולומר לכם שלום, ומצפה לראות אתכם גם בשיעורים הבאים של כישורי חיים. ביי!